אני פונה אליך, בנימין נתניהו, לכל ממשלת ישראל, תעשו מה שאתם יכולים כדי להוציא אותנו מפה עכשיו, עכשיו. אני סובלת, כולנו סובלים פה. אני אזרחית מדינת ישראל שמילאה וממשיכה למלא את כל חובותיה למדינה. איך אני עדיין נמצאת פה? אני פונה לכל עם ישראל, צאו לבחוץ, תפגינו, תצעקו את מה שאנחנו לא יכולים לצעוק. אנחנו סובלים פה, אנחנו רוצים לחזור הביתה למשפחות שלנו. הכל קרה בגלל הפשלה של מדינת ישראל וכוחות הביטחון בשביעי באוקטובר. Back then with